מאוד שמח להיות כאן ולקבל את ההזדמנות לדבר עם התושבים ועם התלמידים. אני חושב שיש מעט מדי הזדמנויות להיפגש ולומר את הדברים בצורה אמיתית, כנה, אחד מול השני ולא דרך אמצעי התקשורת, כי התקשורת מרדדת את השיח, הופכת את הכל לסאונד בייט, צריך להגיד משפט אחד ואז שומעים את המשפט הנגדי ובזה מסתיים הדיון, ורק במפגשים כאלו שבהם אפשר להרחיב, לדבר ולהציג תפיסת עולם מלאה, אפשר לפחות להבין אחד את השני גם אם לא מסכימים. אין שום סיבה שהעיר מעלה אדומים לא תהיה חלק מדיני אינטגרלי של מדינת ישראל. ואנחנו עובדים על זה, עובדים על זה קשה מאוד. אז אני מפציר בכם, בין אם אתם מהימין או מהשמאל, בין אם אתם יותר במחנה הזה או במחנה השני, תהיו מעורבים, תלמדו, תקראו, תראו טלוויזיה, חדשות, עיתונים, תיקחו חלק בפעילות ואולי גם תצמחו להנהגה. חוק ההסדרה לא יהיה בגלל שבית המשפט העליון, שיש פה כאלה שרוצים לזלזל בו, אז לא ייתן לדבר כזה לעבור. למה אני אומר את זה? בגלל שאני חושב שטוב שיש לנו בית משפט העליון. אני נמצא בכנסת. תדעו, לפי הכנסת אין טלוויזיה בשבת. חוקי מדינת ישראל והסטטוס קוו לא התירו טלוויזיה בשבת. איך נהייתה טלוויזיה בשבת? בזכות בית המשפט העליון והעתירה שהוגשה. אבל יש רוב בקואליציה ויש הסכם שנשמר הסטטוס קוו, אז אין טלוויזיה בשבת. אבל הנה עכשיו אני רוצה, נבוא למעלה אדומים ונגיד לכם, תראו, מעכשיו אין טלוויזיה בשבת בגלל שנבחרה ממשלה בדרך דמוקרטית והיא חתומה על הסטטוס קוו. אז מה תגידו לי, טוב שיש בית משפט עליון או לא טוב שיש בית משפט עליון? אז האם אתם, יש לכם זכות לראות טלוויזיה? אני לא רואה טלוויזיה בשבת דרך אגב. אני לא שומע רדיו, בגלל שאני אדם דתי. אני, סליחה, תדעו שלפי הסטטוס קוו, עד שבית המשפט העליון לא יתערב, אין טלוויזיה בשבת. מה שאני רוצה להגיד, עכשיו ברור לכם שצריכה להיות טלוויזיה בשבת. בית המשפט העליון מתערב רק כאשר אנחנו פוגעים, אנחנו המחוקקים, בזכויות יסוד שמוקנות לאדם במדינת ישראל. בקלקילה חיים מאות אלפי בני אדם. כולל חבר'ה צעירים כמוכם. והם אומרים לעצמם, נולדתי לא יהודי, נולדתי פלסטיני. אני היום נמצא תחת שליטה של מדינת ישראל, מדינת ישראל רוצה לספח אותי אליה. אני דורש שני דברים, או שתהיה לי מדינה משלי, או שתהיה לי זכות כמוכם. אתם יודעים, יכול להיות שחלקכם אחרי הצבא, תיסו לחוץ לארץ ללמוד שנה או שנתיים בחול. אני לא עשיתי את זה, חברים שלי עשו. ומה לעשות שבחול אתם תפגשו לפעמים גם פלסטיני, בן אדם שלמד בקלקיליה, בטולקרם, ברמלה, אתם לא רוצים לשמוע על זה אבל הם שם, ותשבו איתו בכיתה מול חברים משותפים, ויום יבוא והחבר'ה מאירופה ומארצות הברית ירצו לשמוע על הסכסוך והם ישאלו אתכם, תגידו מה קורה שם. יבוא הפלסטיני שהוא במעמד שלכם, אתם לא כאן שאתם מעלה ואתם יכולים לזלזל בו, שניכם סטודנטים בהאווארד בעבר. והוא יבוא ויגיד, אתם לא רוצים לתת לי זכות הצבעה כי אני ערבי. מה אתם תגידו? נכון? באותו רגע, א', אתם לא תגידו, לא יהיה לכם אומץ להגיד את זה, אתם תתביישו בתשובה הזאת, כי היא לא יהודית, היא לא ציונית, והיא לא דמוקרטית. ואם היה יושב כאן עכשיו, בן אדם שהוא עולה חדש, ואני הייתי אומר לכם, הוא לא יכול להצביע כי הוא עולה חדש, כי יש לו צבע אור אחר, כי יש לו מבטא, אתם הייתם סלקים אותי מהבמה ובצדק. זה בדיוק מה שאתם רוצים לעשות. עכשיו יש ברירה אחת, או לספח את השטחים ולאבד את הרוב היהודי, או להיפרד מהפלסטינים. אירופה, שהיא המאיימת הגדולה עלינו, מלאה בימים אלה, עשרות מיליוני פליטים ערבים שאין להם אזרחות שם. אז מה? זה לא הארץ שלהם, וגם הארץ פה היא לא הארץ שלהם. עכשיו, דרך אגב, אני לא בטוחה, אני לא יודעת, אין לי תשובה לעצמי, איזה רמה של זכויות אני מוכנה לתת להם, בוודאי זכויות תושב, כמו שיש לערבים במזרח ירושלים, אני ודאי מוכנה לתת להם, ויריב, זה לא מעט. יריב, אתה מפריע לי, אבל אתה מפריע לי. הם הקימו... אני אתחיל
אני לא הפרעתי לך, גם אם הדברים שלך היו מקוממים, וגם החבר'ה פה לא הפריעו לך, אז באמת. ציינתי עובדה שאתה מיעוט במדינה. אבל אני רוצה להגיד לכם, לפני שאני מתחיל במה שאני אומר, זה שאני חושב שאתם מתנהגים בצורה מופתית. אני... אם יש מישהו שאני חלוק עליו, ושאני רואה אותו בטלוויזיה, הוא מצליח להקפיץ אותי, זה אדון שיושב פה לימיני, יריב אופנהיימר, אבל שתדעו לכם, שאיך שאנחנו קיבלנו אותו, והאיש הזה הוא איש ציוני אמיתי, שאוהב את המדינה הזו, שמשרת הוא אמר במילואים ועושה צבא, וראוי שנשמע אותו, לא נסכים איתו בהכרח, אבל נשמע אותו כמו ששמעתם אותו. אני ממש, היה חשוב לי להגיד את זה.